אלוהים היקר שלי, תתי יקר, אבא רחום וחנון ערך אפיים, באתי להתבודד איתך ולשתף אותך בכאב שלי. כמה קשה להודות לך כשאתה נמצא בכאב עצום והדמעות לא מפסיקות לרדת. אז קודם כל, בראש ובראשונה, אבא, תודה לך ששמרת על הילדה שלי ועשית איתה נס גלוי. אין לי הגדרה אחרת מלהגיד לך תודה שאתה שומר על הילדים שלי, על הילדים שלך. תודה לך אבא שאתה שומר לי את האישה. תודה לך אבא שאתה שומר על אחים שלי והאחיות שלי. תודה לך אבא שאתה שומר על אמא שלי. תודה לך אבא שאתה משגיח עליי. תודה לך אבא שאתה שומר על החיילים שלנו. תודה לך אבא על כל נשימה ונשימה שאני נושם. אבא, אני מאוד כואב. עם ישראל סובל. תרחם על עם ישראל, אבא. תרחם על הילדים שלך. אני מתחנן אליך, אבא. אתה כל יכול. הכאב הוא עצום, אבא. הילדים שלך הבינו את המסר, אבא. תחזיר את החיילים בשלום. תשמור עליהם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. תשמור אותם מהאויבים. אבא, אני מתחנן אליך. הכאב הוא עצום. כשמקרים כאלו קורים, האמונה שלי והביטחון בך מתערר. ופה אני יודע שאני צריך לחזק את האמונה איתך, אבא. את הביטחון בך. כי אין רע יורד מן השמיים. אבא, לקחתי על עצמי לקרוא תיקון הכללי כל יום. באתי עם התיקון הכללי להתבודד בערים, ולקחתי איתי גם ספר דברים, שתשמע את הזעקה שלי מהנשמה, שתמחל על כל האבונות שלי ועל כל האבונות של עם ישראל. תעזור, אבא. בורא עולם יכול הכל. אתה לא מוגבל. תרחם על הילדים שלך. תביא את הגאולה כבר. נמאס לנו. הנשמה צועקת די. הנשמה סובלת. אבא, בבקשה ממך, אני מתחנן אליך. תעזור לילדים שלך. תעזור לחיילים שנמצאים עכשיו בעזה ונלחמים למעננו, מוסרים את נפשם. אבא, תתי יקר, אני כואב את הכאב העצום הזה שכל אלו שנשחטו ונרצחו ונהרגו, שרצחו אותם
שעשו שום דבר, שום פשע. ילדים שהלכו לשמוח, לרקוד, נשחדו כמו תרנגולות. אני מתחנן אליך, אבא, רחם על עם ישראל, תביא לנו כבר את הגאולה. כמה כבר אפשר לצעוק אליך, אבא, ולהתפלל אליך שתרחם עלינו, אבא, שנדע ימים יותר טובים, שנשמע בשורות טובות, כל הישועות, כי רק אתה יכול להציל אותנו ולהושיע אותנו מהכאב הזה, מהאיסורים, מהסבל שהעם הזה סובל. אני אוהב אותך, דדה, אני אוהב אותך. כמה קשה להגיד את המילים האלו ברגעים האלו שעליהם צועק והנשמה בוכה. אבא, אני יודע שאתה שומע אותי למרות שאני לא שומע אותך, אבל אני יודע שאתה קיים. אני יודע את זה, אבא. מי כמוני יודע מאיזה מקומות חשוכים ואפלים אתה הוצאת אותי. רק אני יודע מאיזה דופת אתה שלפת אותי. אבא, אני מתחנן אליך, תעזור לילדים שלך, רחמים ממך.